אנחנו נראה לכם איך להכין רובה אוויר תוצרת בית כמו שראיתם בסרטון הקודם. דבר ראשון אתם תצטרכו בקבוק עם פתח די גדול. תצטרכו מספריים או לר ובלון. אתם לוקחים את הבקבוק, פותחים אותו כאן. קצת עצבנות. דבר שני, אתם לוקחים את הדבר הזה, אתם שמים את הבלון ככה, תופסים אותו פה, מכניסים את שתי האצבעות ככה עד לכאן, מכניסים את זה זה נראה ככה, והנה סיימנו. אם תרצו לראות איך הרובה אוויר תוצרת בית עובד, תלחצו על שירותי הגברים. אם תרצו לראות אם תרצו לראות את שאר הסרטונים בערוץ, תלחצו על שירותי הנשים.